כן, הפרשה הזאת, פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה. יהודה, שבוע שעבר היה שם, עצרנו במתח. אני אף פעם לא הבנתי את הפרשה הזאת, למה אלה שחילקו את הפרשיות עצרו במתח? למה? בשביל מה? הייתם עוצרים את זה עוד אחרי שהתגלה, או לפני שנתפס, או לא, ככה עצרו את זה במתח. נו, מה היה שם? קדוש ברוך הוא השתבח, שמו יגביע את יוסף, מהשפוט ירים מביון. שיש קדוש ברוך הוא בעולם, תראה מה זה מה שאמרה חנה מהשפוט ירים מביון, השם מוריש ומעשיר משפיל אף ומרומם. מעני והוא מעשיר. ועד עשה עקרה ילדה ורבת בנים אומללה. למה? בנים נותנים נחת רוח להורים שלהם. אין לך נחת כמו אישה שיש לה ילדים, אישה למבאה, בשביל שיהיה לה בנים. הגמרא אומרת, חנה אמרה על עמד א' ברכות עמוד ב', אמרה חנה, אם אתה נותן לי ילדים מוטב, דדי עם אלה שנתת לי, למה? נתת לי כדי להעניק אותם ילדים. אם אתה נותן לי אותם מוטב, ואם לאו, אלך וסתר לפני הלקנה בעלי, ואין אתה עושה תורתך פלסטר. ואתה אמרת, אם הקרה יולדת, ואם יולדת שחורים תלד לבנים, ואם יולדת קצרים תלד ארוכים, אתה רואה שהיה, לא היה לה נחת. שבעה הקרות היו לנו, שרה, רבקה, רחל, חנה, צילפונית, האישה משונם, הייתה הכרה ואימא ציון, אלה הכרות שהיו לנו. הזוהר כותב, אימא ציון, זוהר ויקרא דף ח', זאת היא השכינה הקדושה שהיא הכרה, עליה נאמר, אוני הכרה לא ילדה פצחי רינה וצהלי לא חלה, כי רבים בני שוממה מבני בעולה. אתה רואה שיש צער לאישה הכרה. סמך ד' נדרים, דף כף ד' זוהר בראשית. הזוהר כותב וגם הגמרא, אדם שאין לו ילדים חשוב כמת, ועם עין מת האנוכי. אז אבא לי בנים, ככה אומרת רחל. אז זה הקדוש ברוך הוא, אם רוצה, עושה רבת בנים, זאת שכבר יש לה ילדים אומללה. ואם רוצה, הכרה מביא אותה שהיא תלד. יש בעיניו מחסור, הלו גם דרך ארץ אותה כותב שגם לאה הייתה הכרה, שנאמר ויער השם כי שנואה לאה במודף סמך ד', ולמה עשה הקדוש ברוך הוא כך? הוא מתעוול ד', אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. יש לך דבר כזה, מישהו מתגאה? מאוס בעיני הקדוש ברוך הוא, תועבת השם, כל גבע לב, לא שהוא הולך לך ככה, בענבה, והלב שלו עד השמיים, שילך ככה והלב שלו יהיה ברצפה. זה לא חוכמה. קדוש ברוך הוא את דקה ושפל רוח, מסתכל על השפלים, מסתכל על המסכנים, על אלה שהם בצד, אוכל בצל ושב בצל, סתר העליון הוא ירים אותך. אבל מי שהוא כל הזה, הרחוק ולקרוב, אמר השם ברפאתיו. מה זה שלום שלום לרחוק ולקרוב? יש אדם שאיך שמתחילים העמידה, בא נעמד לך מול אהרון קודש. אני חושב שהתפילה שם מתקבלת יותר טוב מאשר התפילה שם בפינה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לפי מי שמתכוון. אם ההוא שרחוק מהארון קודש, הוא מתכוון יותר, התפילה שלא תתקבל. אדם בכתיב שלום שלום לרחוק, כי הוא רחוק מהארון קודש, אבל הוא מתכוון יותר, ורק אחר כך לקרוב. שלום שלום לרחוק ולקרוב. ממילא, מי שהוא יען וטן, הקדוש ברוך הוא ירומם אותו. מי שיתגאה אפילו בתורה שלו, הקדוש ברוך הוא משכיח לו תורתו. סמך ואב עמוד ב' אומרת הגמרא בפסחים, אורי אורי דבורה, אורי אורי דברי שיר. ולמה הייתה צריכה לעורר אותה בשיר וניגון? כמן שהתגעתה עליהם, עד שקמתי דבורה, עד שקמתי אם בישראל. מגילה דף זין אומרת הגמרא, לא יאה לתת לאישה תפקיד של שררה. זה לא דבר טוב. אישה שתהיה בבית שלה כל כבודה בת מלך פנימה, מכבדים אותה, מעריכים אותה, מוכירים אותה, מעטרים אותה בזהב. דף נונטט במסכת בבא מציעה, הגמרא אומרת, הוקירו לנשייכו. אתה רוצה להתעשר? תן לה כבוד שלה, תיזהר שהיא לא תפקה. הם אוהבות לפקות, אבל תיזהר שהיא לא תפקה. זה שולחן ערוך רש כף חטא בהלכות הונאה בחושן משפט, צריך להיזהר בדמעת אשתו מתוך דמעתה מצויה הונאתה קרובה. תכבד אותה, תקנה לה מה שהיא אוהבת. צ'וקולד, מרמלד, מעמוד, מערות, רחת חלקום, טורטית, מה שהיא אוהבת. איך אמר לי איזה אחד בחנוכה? הרב, אני לא סובל את החג הזה. אמרתי לו, מה? מה יש? חנוכה? יפה מאוד חנוכה. יש נרות, סביבונים, יש סופגניות. הוא אומר, זה הבעיה, יש סופגניות. אמרתי לו, מה הבעיה? הוא אומר, אני קונה סופגניות לילדים, קצת ריבת חלב, קצת פטפוצים, קצת שוקולד, קצת זה, ואשתי מחסלת אותם אחת אחרי השני, אחת אחרי השני. ולא נודע כי באו אל קרבנה. עוד בעודו בחפו יבלהנה, טק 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 טק, כמו גרעינים. הרב, היא מדברת בטלפון, טק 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 טק, עוד עושה ככה, מחפשת, שמה נשאר כמו פופקורן. מחסלת אותם לגמרי, מערכת חיסולים. אמרתי לו, מה היא ביקשה? כולה, מה, יעלומים ביקשה?
ג'אן פול גוטייה פיקשה, פיקצה קצת דונלדס, אז תפנק אותה קצת בסופגני או דונלדס. אומר לי הרב, תפנק, תפנק, אבל 6 ב-10? אמרתי לו, מה, 6 ב-10 זה לא כסף, 6 סופגניות 10 שקל? הוא אומר לי, 6 סופגניות 10 דקות. חסלת אותם. אמרתי לנו, ומה הבעיה? אז 6 סופגניות 10 דקות, מה הבעיה? הוא אומר, היא הולכת וגועה, ופרצת ימה, וכן, מפצפנה ונקבה, מרפסות לא חוקיות, בנייה לא חוקית, אני לא אוהב את זה. אני אוהב אישה רזה, אני לא אוהב אישה מלאה. אמרתי לו, אתה חייב לאהוב את אשתך, גם אם היא מלאה, וזה מדאורייתא. הוא אומר לי, איפה זה כתוב? אמרתי לו, כתוב בפסוק, ויאהב יעקב את רחל מלאה. אז גם שרחל הייתה מלאה, יעקב אהב אותה. נכון שכתוב מלאה, אבל אומרת הגמרא בתענית דף ט' לקמידי דלורמיזה באורייתא, הכל רמוז בתורה, אז זה גם מלאה. נו, אז אדם צריך לכבד את אשתו, אבל אומרת הגמרא בדף ז' מגילה, לא יאה לתת לאישה תפקיד ציבורי. זה גם לא כבוד של הציבור. מה חסר לך גברים עד שאתה הולך ומעמיד עליכם נשים? הייתה לנו איזה אחת קליפה פה במדינה, הייתה רשעת הממשלה, וראינו איזה מלחמה היא הביאה ואיזה אסונות היא המיתה. זה לא, איזה אחת, כן. ידועה, מי עוד יש? רק היא, זאת היא. אז זהו, אחת בפרסמה הכתוב. זה הספיק לנו לכל עד סוף אחרית הימים. זה קליפה נקבה כשעומדת יותר גרוע מקליפה זכר. כמו שכותב אור החיים הקדוש עליו השלום פרשת ויחי פרק מ"ט פסוק י"ח י"א על הפסוק אוסרי לגפן העירו סוריקה בנייר תונו כי בס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. אומר אור החיים שהקליפה של הנקבה באה אליו, באה אליו תחילה הקליפה של הזכר סמך מהם, ועל ידי ייחודים הביס אותו, ואחר כך באה אליו הקליפה נקבה למדיוד למדיוד תף, ובקושי רב הצליח, כמעט התגברה על רבנו חיים בן אתר, הקליפה נוקבה, שהיה מחסל אותם על ידי הייחודים שהיה עושה, והקליפה הייתה מתגרה בו. עוד מעט השובבים, נדבר על זה בלי נדר, ביזדים, פה זה לא מתאים, בפורום הזה, אבל ביזדים נדבר, שמי שעושה את התיקונים האלה, הרבה פעמים הקליפה מתגברת בו, ומתגרה בו, כיוון שהוא ממית אותם, הורג את כל הכוח שלהם, מוציא מהם את כל הקליפה חיל בלב יקענו, מקיים את כל הניצוצות קדושה שלהם. אור החיים היה עושה ייחודים והיה ממית את כל הקליפות, היו באים להתגרות עליו, היה מצליח בנקל להתגבר על הסמך מהם. סמך מהם א' למד, כותב הזוהר שא' למד זה שם קדוש, אל, זה שם של הקדוש ברוך הוא, אחד משמות הקודש. למה? הוא היה מלאך קדוש, מרד בקונו והפך להיות קליפה, ואחר כך לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא ממתק את האותיות סמך מם, נשאר אותי, הוא נשאר עם כל השם סמך מם א' למד, ואחרי זה מתמתק. כותב רבנו יהודה פתיה ברוחות מספרות חידוש שאני בכלל לא מצליח להקלוט את החידוש הזה, כותב שלעתיד לבוא אנשים יקראו לילדים שלהם על שם סמך מם. פלא פלאות. אם לא היה כותב את זה רבנו יהודה פתיה, לא הייתי מאמין. הוא אומר, יש גבריאל, יש מיכאל, יש אוריאל, יש סמי... כן. הנה הוא. ככה, לעתיד לבוא יקראו לילדים שלהם. מרוב שהוא יהיה מזוכח, המלאך הזה, שכל המטרה שלו הייתה רק כדי לנסות את ישראל בגלות. והיה הרשם את כל אשר עשה. והנה, טוב מאוד. טוב זה מלאך החיים, מאוד זה מלאך המוות. שהוא עשה את רצון קונו. אבל זאת עיר, הממזרתה, לילי, אין לה אפילו א' למד בשם שלה. זו קליפה יותר תחתונה, זה השמרים, זה הנוקבה, זה הבינה דקליפה, זה כולה, אוי, הכי קשה מכולם. רבנו יהודה פתיה כותב בספר שלו, מנחת בית לחם יהודה, על העץ חיים שער כף ב', בדיוק בהתחלה. הוא כותב, שמה תדע לך שביום שגילה רבנו הארי את הפרק הזה, מת בנו משה. למה? כי נוקבה דקליפה התגרתה בו, הרגה לו את הילד. בר מינן צריך להיזהר לא להתגרות בה. רבנו כותב, רבנו אמר חו בשער הכוונות אפנון ב' עמודה ד', הוא אומר שאפילו להגיד את השם שלו אסור להגיד בלילה. עכשיו בשביל הלימוד שתבינו. אבל זה צריך להגיד, זה צריך להיזהר. כל מה שקשור בלילה לשמות של הקליפה של הסיטרה אחרה, צריך להיזהר מלהוציא בשפתיים שלו, שאם הוא מוציא בשפתיים נותן להם כוח ומתגברים עליו. זה צריך להיזהר מהם מאוד. נו, אז לא יפה לתת לאישה להיות תפקיד של שררה. דבורה אומרת, הגמרא סמך ו' עמוד ב' במסכת פסחים, שהתגעתה עליהם. עד שקמתי דבורה, היא הייתה מהשבעה נביאות, מגילה דף י"ד, שרה רבקה, שרה מרים דבורה, אביגיל אסתר חנה חולדה. אלה השבעה נביאות. אחת מהם, זאת היא דבורה הנביאה. ודבורה הנביאה התגעתה עליהם. עד שקמתי דבורה, עד שקמתי בישראל, הם בישראל. כיוון שהתגעתה, השתכחה ממנה הנבואה לחלוטין. ולא זכרה את הנבואה, באמצע הנבואה, ראיתם פעם זמר עולה לבמה, מתחיל לשיר ובאמצע נתקע לו הכל, מה יעשה?
אז היום יש את הפלייבק, אז הוא כאילו עושה ככה, וכאילו, לא משנה שהשפתיים, איפה השפתיים ואיפה הוא, ואתה רואה איך בפלייבק הוא צועק, ופה הוא פותח ככה, רואים שקרים חוגגים. אבל זה גם שאלה ששאלו אותי הלכה למעשה. בברוקלין, יש שם, כשעושים חתונות, זה בצבע. זה לא כמו פה, כולם מסתופפים מתחת החופה וככה וגומרים עם זה. שם מביאים לך אורקסטרה. וככה זה בארצות הברית, מביאים לך, מושיבים מימין ומשמאל את הקהל, והחתן והכלה עוברים באמצע לקיים מה שכתוב קשה זיווגו של אדם כמו קריאת ים סוף. הקהל זה הים והם עוברים באמצע. שו"ת מרכבות ארגמן בחלק ד', אבן העזר, כתבתי תשובה שזה נגד ההלכה. כי באמת בהלכה, לפחות נגד הקבלה. כי הלכה זה לא כל כך, אבל קבלה זה כן. כי לפי הקבלה, כששכינה יורדת צריך לעמוד. בכלל, כל העמידות שיש לנו, אם זה בברך דוד, ואם זה בברוך שאמר, ואם זה בעמידה, תמיד זה בגימל ראשונות. היינו חוכמה, בינה ודעת. תמיד עמידה, תמיד עומדים. אז ממילא צריך לעמוד. בחופה, שכינה יורדת, הקהל צריך לעמוד. זה לא נכון שעושים לך שמה מימין ומשמאל, יושבים לך הקהל, ומביאים לך שמה. עכשיו, אני מבין למה הם מביאים. אתם יודעים, שמה חופה זה חצי שעה. חצי שעה חופה. למה? כי באמצע יש שירים. זה גם במקסיקו אני הייתי. ככה הם עושים לך שירים. אז עכשיו מביאים לך איזה זמר. היה איזה חופה אחת במקסיקו, אולי איזה 45 דקות רק החופה. אנשים כבר מתו מרעב, כבר יומיים צום בשביל לאכול. כבר לא יכלו יותר, כבר ההוא לא הפסיק לעשות שם פסטיבל הפזמונים. לא יכל יותר. ושיר, ועוד שיר, ועוד שיר, ועוד שיר. טוב, חלס, כמעט הביאו את ה... כמעט הביאו את המקל עם הזו להוריד אותו מהבמה, כדי שכבר אנשים היו רעבים. בר מינן, אין בר. אז עכשיו, לא היה, מה לעשות? אז עכשיו מישהו שאל אותי, הלכה למעשה, מזמינים זמר לחופה, והזמר הזה צריך לשיר בחופה עם משכחך ירושלים, ועושה שם את הפוזה שלו, כמובן, ככה, זה בצבע, ככה, לפוצץ את העניינים. אז הוא שר, ובאמת הזמינו אותו לשיר, והוא לא שר, הוא הקליט את עצמו באולפן, והוא שם את זה בטייפ, ובדיסק, לא משנה איפה, במערכת הקרוז, והוא עושה עם הפה. האנשים שהזמינו אותו, הם לא יודעים מזה. והוא שאל אותי הלכה למעשה אם יש כאן גניבת דעת. מצד אחד הם הזמינו אותו לעשות שידור חי. עכשיו בשידור חי זה חתונה בחוץ, לפעמים זה חתונות שהמערכת הגברה שמה גרועה ביותר. הוא לא יצליח להגיע לכאלה ווקלים, לכאלה איכויות בקול כמו באולפן. וגם באולפן עשו אקו או, ועשו לו כל מיני כאלה זה, והוא נשמע מיליון דולר. הבעל האולם, בעל האירוע, הזמין את הזמר הזה כי הוא מפורסם, הוא רוצה שהוא ישיר לו בחופה. הזמר אומר, תשמע, אני לא יודע אם יש כאן גניבת דעת, אני כבר עושה את זה 10 שנים. אמרתי לו, עכשיו אתה, איך אומרת הגמרא בבבא בתרא דף ד', עבדא בישא בתרא דעבדין מתמלכין, עבד שוטה, אחרי שאתה עושה אתה בא לשאול, אז הוא כנראה בא לשאול לעניין נפקמינה לחזרה בתשובה על כל 10 שנים האחרונות אם הוא גנב לאנשים את הכסף על ידי השקר הזה, או מצד שני לעשות תשובה על העתיד שמעכשיו הוא גם לא יעשה את זה יותר. אז עכשיו מצד אחד בא אל האירוע רצה שידור חי, אין כמו שידור חי, נשמע קצת זיופין, נשמע קצת זה, נראה איזה פדיחות, נראה, שידור חי זה שידור חי. אבל כאן הבעלים לא רצה זיופים, הוא רצה שהוא ישיר. ואני הבאתי לו את עצמי, לא הבאתי לו זמר אחר ועשיתי את עצמי שר. זה אני שר, זה הקול שלי שר. והוא רוצה שזה יצא הכי יפה שיש, אז אני אומר, פתח פיך לילם, אני עושה אוקימתה, שהוא היה מעדיף שאני אשאיר לו את זה באולפן, ורק באתי בנוכחותי ובכבודי, כמו שהוא הזמין אותי, וזה וזה נהנה, ואין חסר. מה אתם אומרים, מה ההלכה? מנהג המדינה. יופי, טוב מאוד. מצד אחד באמת מחפת לבעל האירוע, העיקר שיצא יפה. הוא רצה שיבוא הזמר משה זוגמיר, אז בא הזמר משה זוגמיר, עשה את זה. מצד שני, זה שקר, זה שקר. עכשיו איפה אני תפסתי אותו, איך הוא בא לשאול אותי? לא כי הוא כזה צדיק שבא לשאול אותי. באתי אליו בסוף האירוע, אמרתי לו, תשמע, איך אתה צועק עם פה פתוח חצי פה? אתה רואה פתאום, הוא, אם אשכחך, זה ככה היה, והוא עושה, אשכחך.
מה, על מי אתה עובד? מה, עכשיו, האנשים לא מסתכלים. הגמרא אומרת, תלמידי חכמים, כבבית בבא מציאה, פוריה. הגמרא אומרת, אין פה ראיה. למה מביאים לתלמיד חכם בטביעת עינה? למה? מסתכלים על דברים קטנים. אני ישר מסתכלתי על הזמר, אמרתי, בונה, הוא לא שר בחיים. אלא אם כן שכינה מדברת מגרונו כמו הבן איש חי. זה חייב להיות נס גלוי, אם היה דבר כזה בעולם. לא היה, אז הוא אומר לי, אתה הראשון שתפסת אותי אחרי 10 שנים. אמרתי לו, נו, הגיע הזמן. ואז הוא התחיל לשאול אותי את השאלה, אם זה מותר או אסור, לא יודע מה הוא עושה עכשיו. עדיין מזמינים אותו ועדיין הוא צועק בחתונות, לא יודע אם זה אמיתי או שהוא כבר חזר בו. עוד חזון למועד לפלפל בזה. בכל מקרה, רבותיי, יצא מכאן שסוף סוף אצל דבורה הנביאה התחילה להגיד את הנבואה ובאמצע השתתקה. כמו זמר, מתחיל לשיר, באמצע משתתק. היא שרה, עשתה נבואה יפה, התחילה לשיר, פתאום התגעתה, עד שקמתי דבורה, עד שקמתי אם בישראל, אומרת הגמרא, לא יכל הקדוש ברוך הוא לסבול גאווה, לקח לה את הנבואה באמצע. והיא הייתה משבעה נביאות, אמרתי לכם שבמסכת מגילה י' הגמרא אומרת, שבעה נביאות היו, אחת מהן דבורה הנביאה. והגמרא אומרת שם במגילה דף זין על חולדה, שלא יאה לתת לאישה שררה, משם למדנו את זה, מחולדה הנביאה. ואצל דבורה היא הייתה גם שופטת, תחת התומר דבורה. היא הייתה שופטת את ישראל, כמה בזוי אותו הדור שלא היה להם גבר שישפוט אותם שהיו צריכים לאישה. דף חף ברכות, בזוי, תבוא מהרה על מי שאשתו והילדים שלו מוציאים אותו ברכת המזון כי הוא לא יודע לברך. אתה צריך שאישה תוציא אותך ידי חובה? אז זה דבר מבוזה ביותר. אתה רואה שאדם שמתגאה, אם חכם, חוכמתו מסתלקת. ממי למדנו? שם, באותה גמרא, סמך ו' ב' בפסחים, מהילל הבבלי, שהילל הבבלי אמר להם, מה? שאל אותם האם כלום יש אדם שיודע האם פסח דוחה שבת או לא דוחה שבת? אמר להם הלל, הנה כתוב בפסח במועדו, וכתוב בקורבן של כל יום במועדו, תשמרו להקריב לי במועדו. אז כתוב מועדו מועדו, מה קורבן רגיל דוחה יום שבת. אנחנו מקריבים גם רצית קורבנותיה, כותב הטור, למה אומרים רצית קורבנותיה? שאף על גב שיש בהם חילול שבת, מבהירים את האש בבית המקדש ביום השבת, שנאמר לו תבערו אש בכל מושבותיכם, מושבותיכם לא, אבל מושבו של הקדוש ברוך הוא כן, ושוחטים ואסור לשחוט בשבת. הלו הגמרא אומרת מסכת שבת הורג זבוב בשבת כאילו הרג גמל. אסור להרוג, זה נטילת נפש, ובכל זאת רצית קורבנותיה. אף על גב שיש בהם חילול שבת ויש בהם נטילת נפש, רצית בהם. אז מה כתוב במועדו בקורבן התמיד? וכתוב במועדו בפסח? מה קורבן תמיד דוחה שבת? גם פסח דוחה שבת. המליכו אותו עליהם. התחיל לשבת על הכיסא של הרבנות. הנה לא בבלי, שגמרא אומרת עליו למד ג' שבת שהיה ענוותן גדול, והיה מקרם את הגרים תחת כנפי השכינה, שלא כמו שמאי, שהיה קפדן גדול, והיה זורק אותה מכל המדרגות. שהיה ענוותן דף ט' זין במסכת בביצה, שגמרא מספרת עליו שמה, שכל יום היה אוכל את הבהמה שהשם זימן לו. מצא טובה, אכל אותה, לא שמר לשבת, אמר ברוך השם יום יום. אבל שמאי, הקפדן היה, לא היה נוגע בבהמה, עד שהיה מוצא אחת טובה ממנה, אותה שומר לשבת. ככה היה. ושניהם היו גדולי ישראל, אתה רואה אפילו לא אומרים רבי הלל, רבי שמאי, אין, אומרים הלל, אומרים שמאי, כל הפרק הראשון של פרקי אבות, ניתאי הארבלי ושמעון בן שטח, כל אלה לא קוראים אותם בכלל ברבי, כיוון שהם היו כל כך גדולים שתקרא אותו רבי, זה גנות לגדולה שלו, כמו יש הרבה פעמים, כאלה קוראים רבי יונתן בן עוזיאל, וזה גנאי בשבילו, כי הגמרא אומרת בסוכה כ"ח עמוד א', שגדול מרבו שמו, השם שלו יותר גדול, ואפילו משה רבנו לא אומרים רבנו משה. כדי להבדיל אותו מכולם, שהוא בחיר הנביאים, נזר הבריאה, זוהר ויצא פי בית, שכותב עליו, היה מתנבא באספקלריה שאינה מהירה, הופכים וקוראים אותו משה רבנו, השם שלו יותר גדול מאשר התואר. תקרא אותו רבנו משה, אתה מוריד מהערך שלו. אם אתה רואה בספרים כתוב רבנו משה, זה בדרך כלל רבנו משה גאון. בזמן הריץ גיאת, מארץ חיות, לא, מארץ חיות היא ארבע אחרי. בזמן הריץ גיאת, רב שרירה גאון, רב אי גאון, רב סעדיה גאון, רבי משה גאון. זה בדרך כלל רבנו משה. אבל אם אתה רואה משה רבנו, זה האחד והידוע פרסמו הכתוב. אז ממילא אתה רואה מכאן כמה אדם צריך לברוח מהשררה ולברוח מהגאווה. אצל הלל הבבלי ישב על הכיסא אחרי שעשו אותו רב, אמרו לו כל כך חוכמה יש בך, אם לא אתה הלל מה היינו עושים? לא ידענו אם עכשיו יש פסח דוחה שבת או לא דוחה שבת, מגיע לך הרב הראשי.
על שאלה אחת. מבחן ברבנות, עשו לו שאלה אחת. לא התחילו לשאול אותו על בשר וחלב וטרפות ואיסור ואיתר, כלום, שאלה אחת, דוחה או לא דוחה, אמר להם, נתן להם גם ראיה, כי זה רע שווה, העלו אותו להיות הרב הראשי. רק עלה על כס הרבנות, התחיל מקנטרן בדברים, אומרת הגמרא, שאל אותם, מי גרם לכם שעלה מבבל והם לא חליכם? מה אני? מה אני? אני באתי בכלל, אני עיראקי, אני באתי מבבל, אני לא נולדתי פה, אתם כל החיים נושמים אווירה דארץ ישראל, קס"ד עמוד ב' בבא בתרא, אווירה דארץ ישראל מחכים. אני באתי מפה, אני חייתי שם בערובי ארץ העמים, היה באוכרי, ומי גרם לכם שאני באתי מסוף העולם לעלות למלוך עליכם? עצלות שבכם, שלא שימשתם שתי גדולי עולם שמיה ואבטליון. אומרת הגמרא, מיד שאלו אותו עוד שאלה בעניין הפסח, מי שלא הביא את הסכין, איך יעשה בשבת? שכח. אומרת הגמרא, ולמה שכח? כי התגאה עליהם ואמר להם, מי גרם לכם שעלה מבבל והם לא חליכם? מכאן ראינו משפיל אף מרומם. וכמובן, הוא לא התכוון חס ושלום, אבל בדקות שמדקדקים עם גדול שכמותו, ככה היה איתו. אתה רואה, דבורה התגעתה, לקח ממנה את הנבואה. אם חכם חוכמתו מסתלקת ממנו, ואם נביא נבואתו מסתלקת ממנו, ולכן צריך אדם להיות תמיד שפל ברך, כדי שהקדוש ברוך הוא יגביע שפלים עד מרום. מה הפשט יגביע שפלים? שגם כשיגביע אותם הם שפלים. גם כשהוא למעלה בקודקוד, הוא שפל. ויש אחד שהוא עובד מנקה רחובות עם המטטה, ומתגאה כאילו לפחות מינימום הראש ממשלה. מי שהוא גאוותן, אפילו כשהוא הכי נחות הוא יהיה גאוותן, ומי שהוא גבוה מגביע שפלים, גם שהוא גבוה הוא יהיה שפל, כי הוא מכיר את הערך שלו. בגלל זה הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את דוד מלך ישראל. ולמה אהב אותו? ומה היו חסרים חכמים? כותב הרד"ק על הפסוק, ודוד עבדי מלך עליהם, מלמד שלעתיד לבוא מלך המשיח זה דוד בן ישי מבית לחם. ומה זכה דוד בן ישי לכל הגדולה הזאת להיות מלך על ישראל? ולמה הקדוש ברוך הוא כל כך אהב אותו? כותב עליו רבנו הארי בשער רוח הקודש בדף א', תדע לך שגדול הנביאים היה משה רבנו, גדול בעלי רוח הקודש זה דוד מלך ישראל, שהקדוש ברוך הוא התרצה בו ואהב אותו ומחה לו על העוון שלו, כמו שאמר לנתן הבבלי, לך אמור לו, גם השם העביר חטאתך לא תמות. דוד אהב תוכחות, בבוא עליו נתן הבבלי, כאשר בא אל בת שבע, כמו שכשהוא בא לעשות המעשה בבת שבע הוא היה באקסייטמנט, כשבא אליו נתן הנביא ונתן לו על הראש הוא היה באקסייטמנט, שמח לקבל את התוכחה. הוא הוכח לחכם כי אוהבך, אל תוכח לעץ כי ישנאך. מה הפשט? שאתה בא לחכם, אתה אומר, נותן לו תוכחה, אוהב אותך. אתה מוכיח, האדם טיפש ישנא אותך, יעשה אותך השונא שלו. אבל אני מציל אותך, יא חביבי. אני אומר לך איך להתנהג, איך לא להתנהג. מה בשבילי אני אומר? תשאר בקטנות שלך. אלא מה? ככה צריך לדבר. יש מי שפירש, אוהב לחכם, תבוא לבן אדם, תגיד לו, אתה חכם, איך אתה עושה דבר כזה? אז יאהב אותך. אבל אל תגיד לו, לץ! טיפש שאתה מטופש כמוך. איך אתה מתנהג? כי ישנאך, תבוא, תדבר איתו יפה. אבל בפשט של הפסוק שלמה המלך אומר, תוכיח את החכמים, אתה מוכיח את הטיפשים, בסוף הוא שונא אותך. ככה יצא. אז אתה רואה מכאן כמה אדם צריך לאלה ולאלה, עיניים נשואות למעלה לשמיים, לברוח מהשררה, לברוח מהגאווה, תמיד להיות ענוותן. ואז הקדוש ברוך הוא מקביע אותו. יוסף הצדיק עליו השלום היה ענוותן גדול. ותמיד הוריד את הראש שלו והיה עושה התבודדויות, גם בכלא שנתיים היה מתפלל, שחרית שתיקן הסבא הגדול שלו, אבא של סבא שלו אברהם, כבב עמוד בית מסכת ברכות ובירושלמי דף מ"ג ברכות, והתפלל ערבית שתיקן יעקב אבא שלו, ומנחה שתיקן סבא שלו יצחק, והיה מתבודד בכלא, וכל היום היה מחשב חשבונו שלו, אלא למה מגיע לי להיות בכלא, מה אני עשיתי? מקבל הכל באהבה. מכיר את הגמרא בברכות סמך עמוד ב', אמר רבי עקיבא, לעולם ירגיל אדם את פיו לומר כל דעביד רחמנא לטב עביד, דף נ"ד במשנה בברכות. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. ידע שהכל מאת השם. הכיר את הגמרא בחולין זין עמוד ב', חמש שורות מלמטה, גמרא אומרת שמה, אין אדם נוקף אצבע מלמטה אלא אם כן נגזר מלמעלה. אם תפסו אותו עם חמש אצבעות וזרקו אותו לבור, הגם שלא עשיתי כלום וגם גנוב גונבתי מארץ העבריים, אבל נכנסת לשם, מהשמיים רצו שתיכנס לשם. למה? יש דבר ביהדות שנקרא צונמי. עכשיו, זה מושג שלקוח מעולם האקולוגיה, ואני מביא אותו לעולם שלנו.
תקשיבו טוב, זה יסוד גדול לכל אדם ואדם בחיים שלו. צונמי. איך עובד הצונמי? הים, יש רעידת אדמה בתוך הים. כמה שכבות בתוך הים, בתוך האדמה, וגם בתוך האדמה בקרקעית הים, האדמה כל הזמן זזה, היא דינמית, היא לא סטטית. ומה שאמר שלמה המלך, הארץ לעולם עומדת, בעיניים שלנו היא לעולם עומדת. אבל באמת בתחתית הקרקע היא דינמית. עכשיו יש לוחות של קרקע, לוחות ממש טונות של קרקע שהן כל הזמן זזות, כל הזמן זזות. למה כדור הארץ מסתובב במהירות של 1,700 קילומטר לשעה. זה כדור הארץ, 1,700 קילומטר לשעה מסתובב כדור הארץ. במהירות של 1,700 קילומטר לשעה גם הקרקע שבפנים זזה. זה ככה הגיוני. עכשיו כששתי לוחות, לפעמים לוח אחד נעצר והלוח השני ממשיך לנסוע, מה קורה? בום, התנגשות. וזה מה שיוצר באופן רציונלי, כן? רעידת אדמה. למה באמת יש רעידת אדמה? זה תפתחו ברכות נ"ט עמוד ב', שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא נזכר בבנים שלו בגלות, מוריד שתי דמעות לים הגדול ואז יש רעידת אדמה. אבל בפשט אני מדבר עכשיו באופן אקולוגי, זה מה שיש, ככה קורה, נהיה רעידת אדמה. כשקורה רעידת אדמה במרצולות ים, בקרקעית הים, מה שקורה, ככל שהרעידת אדמה יותר גבוהה בסולם של ריכטר, ככה הרעידת אדמה יותר עוצמתית, מה שנהיה, הים פתאום נסוג אחורה. זה מה שכתוב, הים רעה וינוס, הירדון יסוב לאחורה. הים נסוג לאחורה. קילומטרים, קילומטרים של המים נסוגים אחורה. ולמה? כי עוד מעט הים הולך לבוא בכמות כזאת גדולה, שהוא חייב, חייב לקחת, כמו אדם עכשיו רוצה לקפוץ קפיצה למרחק, הוא לוקח פור, יופי משה, פור. אז הוא לוקח מאחורה, לוקח מרחק, ואז הוא קופץ קדימה. ככה בדיוק קורה צונמי. לא, הים הולך אחורה, אחורה, ככל שהים נסוג יותר אחורה, וזה קילומטרים, וזה קובים של מים, זה בצורה בלתי נתפסת, מפלצתית. מה שקרה לפני כמה, 10 שנים, כמה זה היה? משהו כזה, מה שהיה שמה במזרח, מטורף, פשוט מטורף. יש צילומים של זה, דברים, אתה לא מאמין איזה כוח יש לאלוקים שלנו, איזה עוצמות, מה הוא עושה כשהוא רוצה לעשות מהים כלום, כמו אמבטיה, כמו כוס של מים. לקח את כל המים, ועכשיו הים נסוג, כל הים מתייבש. אני מדבר איתכם על קילומטרים, על קילומטרים של יובש, אין מים. ואז כשבא הים, פתאום הוא בא בגל שעולה על, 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 על הגובה פי כמה ממה שהיה, ושוטף לך בגל עצום את כל היבשה. עד שעושה הצפות, אנשים איבדו את החיים שלהם, את הבתים שלהם, איבדו את כל מה שיש להם. משהו מבהיל. אותו תהליך כזה יש ברוחניות. תזכרו טוב, זה חשוב מאוד שכל אחד יזכור את זה. אותו תהליך כזה יש ברוחניות. אתה רוצה להיות גל שמוציא מלא תורה? אתה רוצה להיות גל שמוציא מלא קדושה לעולם? תתכונן לתהליך של צונמי. קודם כל יובש, קודם כל הצטמצמות, קודם כל ניסיונות. הרב עובדיה היה פה בשכונה הזאת ברחוב בעל שם טוב 10, עכשיו הורידו את הבניין הזה. עוד אני ראיתי את הבניין עוד לפני שהורידו אותו, שם הוא היה גר בתור ילד, לא היה להם מה לאכול אוכל בבית. אנשים אמרו לי אפילו אוכל, סעודה רביעית, היו מסיימים את הלחם של שבת, היו שמים על דש הדלת. כשהוא היה, היו באים אנשים להיכנס לבית שלו במצרים, עוד לא היה לו עוד כלום, האישה מרגלית הרבנית, הייתה היה להם חדר אחד נכנסת תחת ה... תחת השולחן של המפה חיסתה אותה, היה מדבר עם האנשים המכובדים שלא רצו שאישה תשמע או לא היה נעים או מה שלא יהיה, ואחרי זה יצאו. היום לך תגיד לי שתך כנסי תחת השולחן, מישהו נכנס, תכנסי תחת השולחן. היא מכניסה אותך באדמה. נו מה? זה נקרא צונמי. למה הוא נהיה צונמי כזה בקדושה? כי היה בהתחלה שנים על גבי שנים של הצטמצמות, שהתגלתה היבשה ותראה היבשה.
שנים של הצטמצמות בגשמיות, בניסיונות, בקשיים, והוא עמד בהכל. לכן הוא נהיה צונמי שחיסה את כל העולם כולו עם התורה שלו ועם הספרים שלו. אותו דבר יוסף הצדיק. שנתיים הוא יושב בבור וחושב מחשבות, למה אני בבור? מה עשיתי? אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? למה אני בבור? מה עשיתי כי שמו אותי בבור? אולי לא התפללתי שחרית בכוונה, אולי לא התפללתי... הוא לא מבין למה. ובאמת התשובה, השם לפני שמעלה אותך להיות מלך, הוא חייב לקחת אותך אחורה, ולהוריד אותך, ולהוריד אותך, ולהוריד אותך, וככל שהירידה תהיה יותר נמוכה, הזינוק יהיה יותר גבוה. ככה זה עובד. אם אתה עבד השם, כשלילה, כשמוכין דקטנות, אז אתה תזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא במוכין דגדלות. כל המבטל תורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. כל המקיים תורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. כל המבטל מאושר, סופו לבטלה מעוני. ככה זה עובד. אז אם אדם יהיה עבד השם, איך אומרת הגמרא? חגיגה דף י' ב', מסכת עבודה זרה בדף ג'. אומרת הגמרא, יומה מצווה אדוני חזור בלילה שירו עם התפילה אל אל חיי. מלמד שכל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא מותח עליו חוט של חסד ביום. אני כתבתי בחידושים שלי, אין הכוונה רק לילה ויום, אלא יש תקופות שהם לילה אצלך בחיים. אם אתה בתקופות האלה של הים שנסוג לאחור, של תיראי היבשה, אתה עוסק בתורה, אצלך זה לילה, לפעמים זה שנה, לפעמים זה שנתיים, לפעמים ברמינן זה עשור, דקט. קשה? הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותך, זוכר כל הנשכחות אתה. ייתן לך וימשוך עליך חוט של חסד ביום. פתאום תהיה צונמי עצום. כמו יש צמצום, יהיה רווחה. והיא לעת ערב יהיה אור. כך כתוב אצל זכריה. לעת ערב יהיה אור, לעת ערב יהיה חושך. מה זה לעת ערב יהיה אור? אלא מצמצם, מצמצם, עד שכבר אתה לא יכול יותר. איך אמרתי הרבה פעמים? כי שחה לאפר נפשנו, דווקא לארץ בתננו, כבר אני לא מסוגל. קומה עזרת לנו ובדנו למען חזניך. בא ומגביה אותך ומרים אותך, ככל שהוריד אותך יותר, ירים אותך יותר. ככה זה בדיוק עובד בעבודת השם. אם אתה נמצא עכשיו בזמן של מוכין דקטנות, ועכשיו חודש תבט, כולם במוכין דקטנות. אם זה קטנות עם המשפחה, אם זה עם השלום בית, אם זה עם הילדים, אם זה עם הפרנסה, אם זה עם הרוחניות. אתה במוכין דקטנות, ואתה עבד השם ומחזיק בו בעשר אצבעות ולא עוזב, לעת ערב יהי אור. פתאום הוא יעשה צונמי ואתה עולה למעלה. יוסף הצדיק היה חושב מחשבות בכלא, מה עשיתי ריבון העולמי? מה עשיתי שאני צריך להיות פה בכלא? מה עשיתי? לא באתי אליה. לא עשיתי איתה כלום. השארתי את הבגדים שלי אצלה, ותתפסהו בבגדו. כתוב, וינח בגדו בידה. קחי את זה. בהתברך החוצה, וינוס החוצה. אמר, אם אני נשאר איתה קצת, עוד דיבור, עוד חצי דיבור, די, היא תופסת אותי. היא תופסת אותי, חזקה. זאת השטן נקבה זאת. מה אני אעשה איתה? לא יכול יותר. ברח! אתה רואה יצר הרע? תצא. אל תנסה לדבר, אל תנסה להחזיר בתשובה. בוא. בואי אשת, בואי תיבר, מה יש לך? תחזרי בתשובה, יש דין ויש דיין. יתחיל לדבר איתה, זהו, הוא נפל ברשת שלה. אסור לך גבר להחזיר בתשובה אישה. זה חמור ביותר, יש דברים כאלה, זה בסוף נגמר, אתם יודעים איפה. חמור ביותר הדבר הזה, אל תדבר. אתה רואה יצר הרע תברח, וינוס, ויעזוב בגדו בידה. תפסיד את הכל, תפסיד את הבגדים, תפסיד את השם שלך. תיכנס לכלא ולא תעבור עבירה אחת מהתורה, בטח לא של הראיות. שהזוהר יורד דעה, סימן קופנון זין, כותב שמה הרמה. יפסיד את כל עונו ולא יעבור לב אחד מדאורייתא. כל עונו, כל שכן לבוא על הגויה, הבא על הגויה, כשהוא רק בואו כלב, יוטט מהירובין, הוא חמור ביותר. ג' עמוד בצוטה, ה' עמוד א' עבודה זרה, תפתחו, תראו מה כתוב שם על יוסף הצדיק, שלא רצה לשמוע אצלה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא לא להיות אצלה, ולא שמע אליה, ולא פעם אחת. והיא כדברה אליו יום יום, הייתה מנתחת לו את השכל יום יום. יוסף, מה הבעיה יוסף? בוא נפתור את זה ביחד יוסף. תלכי, אלף עזאזל. בסוף הלכה זאתי, ומי כשמע עליה, בגינם צולים אותה, ואיפה יוסף? תראה, מהצונמי שהשם הביא אותו, והכניס אותו לצמצומים, ובכלא הוא אמר, אבל אני לא עשיתי איתה כלום. בוא הנה, אני יושב עם עצמי, לא עשיתי איתה כלום. אם הייתי עושה, אולי לא הייתי בכלא. תראה מה זה, מלמי. חכה, סטנה שוויה סחבק, עוד רגע. זוכר כל הנשכחות אתה. יהיה צונמי, יש צמצומים,
פתאום הקדוש ברוך הוא הרים אותו ביום אחד ויריצו מן הבור, ואחר שנתיים פרעו חולם, הרימו אותו מביר עמיקתא לאיגרא רמא. רק הכיסא יהיה גדול ממכה. שמה עליו את הרבית של הזהב, שם עליו את הכתר, הביא לו את הטבעת שלו, הרים אותו את הכל, נתן את האחים שלו בידיים שלו, פרנס את אבא שלו, את הילדים, לחם לפי הטף. מה זה לחם לפי הטף? יש ילדים, כל אחד יש לו פה ילדים, יודע מה זה, ילדים לוקחים את הלחם, לא אוכלים, זורקים, קשקשים את הלחם, כל כך סבא, לא נתן להם בוא תיקח כזית, בוא נשקול לך, תיקח כביצה, לא, זה כביצה כזית לערבים המסרים, מחשימם זכר זכרם. אבל ליוסף ולמשפחה שלו, הביא בשפע עד שנהיה לחם לפי הטף, עשו מהלחם ככה, היו, לא חלילה מזלזלים, אסור לזלזל בלחם, אבל היה בשפע, בזכות מה? בזכות זה שהוא היה לו את התהליך של הצונמי, כמו שקראתי, ימין בהשם, עבד את השם בכלא, לא התבטל, החזיק בעשר אצבעות בבורא ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הגביע אותו. לכן אמרה חנה, מוריד אף, משפיל אף מרומם. מי שמשפיל את האף שלו למטה, הקדוש ברוך הוא ירומם אותו. וזה יוסף הצדיק, עליו כתוב, הוא השליט, הוא המשביר על הארץ מצרים. מה זה שליט? מבחוץ, שליט. אוי ואבוי, רב שיהיה רכרוכי ליד התלמידים שלו, יאכלו אותו, יעלו עליו. אומרת הגמרא ק"ג עמוד ב' במסכת כתובות, אמר רבי לרבי שמעון ברא, נהוג נשיאותך ברמים, זרוק מרה בתלמידים, שיהיה כבוד של התורה. מה, אתה תהיה סחבק שלהם? רמב״ם כותב אסור לו לאכול איתם בכלל, אלא אם כן זה סעודת מצווה. אם סעודת מצווה מותר, עליו אחי אסור לו לאכול, אסור לו להיות חבר שלהם. לא מסתובבים ביחד סיבוב בממילה, בכלל מה הוא עושה בממילה זה עוד שאלה. זה עוד שאלה, מה תעשה? אז הנה, לא, אלא מאי, נהוג נשיאותך ברמים, הוא השליט. שמה תאמר שהוא שליט גם בפנים? לא, הוא המשביר, הוא שבור מבפנים. כמו דוד המלך היה מלך ושליט מבחוץ ומבפנים, רגלי כשלו מצום. ראיתם מלך שעושה תעניות? יש לו כל טוב שבעולם. אוכל כשולחן שלמה בשעתו. מה הוא עושה? תעניות? עושה תעניות. בוכה להקדוש ברוך הוא, עושה תיקון חצות ולא גומר את התיקון חצות, בוחר איזה פיוט אחד מהסליחות כל יום ואומר ובוכה ומבקש מחילה על החטאים שלו, לוקח את הזמן, מדבר עם השם בעדינות, לא יאללה יאללה בוא נגמור, בוא נלך ללמוד. אתה תעשה את זה, את עבודת השם שלך, פתאום אתה תראה ברכה בלימוד. זוכר דפים, עמודים, מאות, ראשונים, אחרונים, בביון, בבקיאות, בהלכה, בהגדה, הרי זה לא יעזור, אתה תשב כל היום, תלמד, אתה שוכח. אז יש כאן איזה טריק. מה הטריק? תהיה ירא שמיים, אתה תקבל את זה. אם רק תלמד ובלי להיות ירא שמיים, לא תקבל את זה. ככה זה עובד. אז תשקיע יותר על התיקון חצות, תשקיע יותר על הדמעות, תשקיע יותר על הקדוש ברוך הוא, תהיה חבר שלו, ידיד נפש אב הרחמן, אחי ורעי, תתחבר איתו, ואז ממילא אתה תראה איזה ברכה יהיה בלימוד, איזה ברכה יהיה בתורה, איזה ברכה יהיה בפרנסה. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אומר הירושלמי, אמר רבי, אויביו יתושים שרוצים לעקוץ אותו, לא יעקצו אותו. אפילו זה. כל שכן אחרים שרוצים לפגוע בו ולהפיל אותו, גם אויביו ישלים עמו. ומי שהוא אוהב את השם, אין ספק שהקדוש ברוך הוא ייתן לו. פותחים את הסידור וקוראים את התיקון חצות. טוב, זה עוד מעט אנחנו נדבר על זה בימי השובבים, זה חלק מהתיקונים, נדבר, נסביר את כל הסוגיה הזאת של תיקון חצות. וזה מה שכתוב, הוא יוסף, הוא השליט על הארץ. שמה תאמר, הוא גם שליט בפנים? הוא המשביר. הוא שובר את עצמו בפנים, בחוץ שליט, בפנים הוא משביר. כמו שראינו על אברהם אבינו שאמרו אליו אנשי חברון, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. אגם שאתה נשיא אלוהים, אדם גדול, אדם מורה מעם, אדם מיוחד, שהיית צריך גם להיות ככה עם האף למעלה, אתה בתוכנו. אף פעם לא נהיה חבר'ה וסחבק, אבל גם לא מרים את הראש עליהם. נשיא אלוהים, אבל אתה בתוכנו. וזה מה שלמדנו אצל אברהם, מלמד אצל אהרון, שאחרי בפרשת בעלותך שהוא קיבל את הנרות, כתוב שמה מלמד שפחו של אהרון שלא שינה. מה אברהם מן השישנה?
כל דבר בתורה כתוב שמה כאשר אמר השם למשה, כאשר אמר השם, מה הבא מן שאהרון ישנה? לא שינה את עצמו, קיבל גדולה ולא הרגיש את עצמו, בוא נח, עכשיו תלכו, תראו איפה אני, איפה אתם, לא, מלמד על שבחו של אהרון שלא שינה, ידע שהעולם הזה עבד, העולם הזה קלה, השתבח שמו של מלך מלכי המלכים קודשה בריחו שאוהב אותנו, וכמה אנחנו יכולים להוציא את עצמנו מהמצב שאנחנו נמצאים בו, אדם נמצא במוחין דקטנות, נמצא בצער עם האישה, עם הילדים, עם הפרנסה, עם הרוחניות, עם הגשמיות ובצמצומים, הכל תלוי בידיים שלך, הוא נותן לך את האופציה להוציא את עצמך מזה, תלך תבכה לו, תתבודד אליו, תתרפק על דותך, תבכה אליו, תראה איך הקדוש ברוך הוא מוציא אותך מהצונמי עוד יעשה לך, לא רק אנוכי עלך, גם עלו, עוד יעלה אותך עוד יותר למעלה, קדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות עבדי השם, באמת ובתמים, מי שרוצה ספרים שלנו ו-USB נמצא אצל אהרון בחוץ, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קרים ונאמר אמן, רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא, זה כל הצרה לבחר, כל המצוות שנמרנו להחפש עם הזדקו, הגדיל תורה ויאדיר.